צהריים טובים לכולם. ראשית כל תיקון טעות, אני עדיין לא מנהלת יחידת הקרישה בבלינסון. אני מודה למרצים, למארגנים שהזמינו אותי. אני רוצה לדבר קצת על המקום של טיפול בקומדין בתקופה שנכנסים לשימוש כל האור על אנטיקואגולנטים החדשים, ואותכם זה מאוד מעניין בגלל פרפור פרוסדורים. קודם כל שתי מילים על קומדין. כל הסיפור של קומדין התחיל בתחילת המאה הקודמת, שחקלאים במרכז ארצות הברית ראו פרות שמתות מדימום, והסתבר שנחלו עלי טלטן, ועל עלי הטלטן ישבה פטריה שהפכה את הקומרין לדיקומרול, ודיקומרול כידוע לכולנו זה רע לעכברים, וזה מקור השם הרע שדבק לקומדין על לא עוול בכפו. מספר שנים אחר כך, התרופה הועברה למחקר, למוסד מחקרי גדול שנקרא ויסקונסין הלומי ריסרצ' פאונדיישן, ולכן שם התרופה הוא ופרין, לעבודה של שני חוקרים, אחד שוודי, אחד אמריקאי, שקיבלו פרס נובל על פיתוח תרופת הקומדין. אנחנו משתמשים בקומדין לטיפול ומניעה של טרומבואמבוליזם, באקיוט קורונרי סינדרום, פרפור פרוזדורים, מסתמים תותבים. אופן הפעולה של הקומדין מוכר לכולכם. הקומדין מעכב את הוויטמין E אפוקסיד וויטמין K אפוקסיד רדוקטז, ועל ידי כך הוא מונע או מפחית יצירה של חומרי קרישה ומעכבי קרישה. כמה מילים על קומדין. אתר המטרה זה האפוקסיד רדוקטז, וכתוצאה מכך יש ירידה בפקטורי הקרישה 2, 7, 9, 10, אבל גם ירידה בשני מעכבי קרישה, פרוטין S ו-C. לוקח לו זמן להגיע לפעילותו, בממוצע 72-96 שעות, כולנו יודעים שזה יכול לקחת יותר מספר ימים. זמן מחצית החיים שלו ארוך, 40 שעות, דהיינו, הפסקנו, התרופה לא פסקה, לא נעלמה מהדם. הקומדין עובר מטאבוליזם בכבד על ידי ציפטוסין 9, מופרש במלחי המרה ובחלקו בשתן. הוא ניתן לרעוס פעם ביום. יש לנו מוניטורינג, בדיקה שנקראת INR, שחובה לעשות אותה. במקרה שצריכים לסתור אותו, יש מלאי של דברים שסותרים אותו, כמו מתן ויטמין K, פרש פרוזן פלזמה, פרוטרומבין קומפלקס, ובעיתות חירום, אקטיבטד פקטור 7. וידוע לכולנו שיש אינטראקציה עם תרופות שעוברות דרך הציפטוסין 9, ועם מזון שמכיל ויטמין K, אני אפרט אחר כך. מה הבעיות שהיו עם הקומדין? מתחיל לעבוד לאט, מסולק לאט, חלון תרפויטי מאוד צר, וריאציות גנטיות במטאבוליזם, המון אינטראקציות עם תרופות ומזון, וחייבים לעשות מוניטורינג. קשה מאוד לעשות איתו טיפולים כירורגיים ועקירות. יש הפרעה לאיכות החיים, אין של החולה ואין של הרופא, של הצוות הרפואי, בגלל מעקב PT. בסך הכל הרבה מקרים של החולים הגיע קומדין, פשוט פחדו לתת להם על לא עוול בכפם, בגלל פחד מתופעות לוואי. ואז באו התרופות הלא מולקולר וייט הפרין והפנטסחרידים, שהיו רשומים גם הם לטיפול מניעת טרומבואמבוליזם ואקיוט קורונרי סינדרום. ניתנות סאבקוטן, אי אפשר לתת אותם הרבה זמן, זה לא נהוג ולא מקובל, והקומפליינס נמוך לטיפולים ממושכים, מכיוון שזה סאבקוטן וזה צורב וזה לא נעים וכו'. ואז התחילו להתעסק עם התרופות החדשות. מה שאני מראה לכם כאן זה מקצת מהתרופות שנמצאות בפיתוח, או כמעט כבר לסף שימוש, ואני רוצה להתרכז על שלוש תרופות שמככבות כרגע מבחינת atrial fibrillation. שלוש התרופות הן ריברוקסבן קסרלטו, אפיקסבן, שעדיין אין לה שם מסחרי, ודביגטרן, שנקראת פרדקסה. הן שונות באתר המטרה שלהן, הן עובדות על פקטור 2 או על פקטור 10, יש הבדל בזמינות שלהן הביולוגית, חלק מהן הן פרודרג ולכן צריכות לעבור מטאבוליזם, יש הבדל בזמינות הביולוגית עקב כך שהיא מצוינת בקומדין ויורדת ברמתה בתרופות החדשות, מגיעות מהר מהר לזמן פעולה ונעלמות מהר מהאדם, לכן מי ששוכח את הכדור נשאר בלי טיפול, מחצית חיים מאוד קצרה לעומת הקומדין, יש אינטראקציות עם כל מה שעובר דרך הכבד, דרך אנזימים כמו CYP3A1 ו-CYP2J2, פינוי של התרופות החדשות, כולל דרכו פינוי כלייתי ובצואה, בניגוד לקומדין שמפונה במראה, ניתנות פעם עד פעמיים ביום בגלל זמן מחצית חיים קצר, אין מוניטורינג, לכאורה דבר נפלא, לא צריכים לעשות INR, אין אנטידוט, בעיה במידה מסוימת, אין אסי, עדיין הכל אקספרימנטלי, ויש אינטראקציה עם תרופות, ואני אראה לכם שמעבר לכך. אלה עוד תרופות נוספות בקנה, עד שהם יצאו, אנחנו נראה, אבל היום זה להיט, מפתחים את כל התרופות האלה. Atrial fibrillation, כולנו יודעים שהחולים האלה נמצאים בסיכון לאירוע טרומבוטי, שהאירוע הראשון יכול לגרום ב-60%
חוסר יכולת לנכות, ובעד 20% אפילו לתמותה. ואתם יודעים שאם נותנים קומדין, הסיכונים יורדים, הסיבוכים יורדים בצורה מאוד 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 משמעותית, נבדק וידוע. כשלכולנו ידוע שצריך להגיע ל-INR מסוים, 2 עד 3. מעל 3, נטייה לדימום, מתחת ל-2, נטייה לקרישה. התרופות החדשות שנכנסו הן מעכב פקטור 2 פרדקסה, בסטאדי שנקרא רלאי, שנעשה גם בישראל, עם דיזיין מאוד פשוט. השוו את הפרדקסה בשני מינונים לעומת קומדין. התוצאות היו שהמינון הנמוך די יעיל מבחינת מניעת אירוע טרומבואמבולי ועושה פחות דימומים מקומדין, אבל הייתה הערה קטנה. מעלה את הסיכון לאקיוט קורונרי סינדרום ו-MI, אף אחד לא ידע את המנגנון. המינון של ה-150 פעמיים ביום הוכיח את עצמו כמאוד יעיל במניעת טרומבואמבוליזם על חשבון סיבוכים דימומיים במידה זו או אחרת. בסך הכל המסקנה הייתה שה-150 פעמיים ביום מצוין, וה-110 פחות דימומים, בסך הכל יש אפקט נטו, ולכן ה-FDA רשם אותו ב-20 באוקטובר 2010, כשה-FDA רשם שני מינונים, ואני אתייחס בהמשך לבעיה כאן, 150 פעמיים או 75 פעמיים לאנשים עם הפרעה בתפקוד כלייתי. קסרלטו לאחרונה פרסמו את התוצאות שלהם באטריאל פיברילשן בסטאדי שנקרא רוקט, דיזיין מאוד פשוט, קומדין כנגד קסרלטו. הם לקחו חולים קצת יותר קשים מהפרדקסה, עלו בצ'אדס לערכים הרבה יותר גבוהים מאשר בפרדקסה, וקיבלו תוצאה נחמדה שהריברוקסה בה נראה לכאורה יותר טוב מקומדין, אבל כשלוקחים את הנתונים ובודקים על סמך ה-intention to treat, אין שום הבדל מקומדין, אפילו לא non-inferiority. כשמדברים רק על on-treatment יש רושם לשיפור בתוצאות, אבל ה-intention to treat, שזה רוב המחקרים אמורים להינתח לפי הנתון הזה, אין הבדלים. מבחינת הדימומים, כשמנתחים טוב את התוצאות, יש שיפור בסיכון לדימומים מוחיים, דימומים מסכני חיים. בסך הכל הוא מרשם שיש לו benefit risk. תרופה האחרונה, פיקסבן, עדיין במחקר. עכשיו פורסם בניו אינגלנד הסיכום של האטריאל פיבריליישן והפיקסבן, וגם כאן הם רואים שיש ירידה בסיכון לאירועים טרומבוטיים, ללא עלייה משמעותית בסיכון לדימום, לעומת מתן של אספירין, מראש לא ישבו לקומדין. עכשיו אני רוצה להתייחס לנקודות שהעליתי ולדון בהן אחת-אחת בקצרה. אמרתי שוויטמין K אנטגוניסט, קומדין, מתחיל לעבוד לאט ומסולק לאט. האם זה טוב או רע? בואו נסתכל. דביגטרן, צ'יק צ'ק עולה לרמה שלו, 1.5 שעות. ריברוקסבן, אפיקסבן, מקווי 10, 3-4 שעות. קומדין זוכה לאט. מחצית החיים של התרופות החדשות, כלום, 9-17 שעות. צ'יק צ'ק נעלמות מאדם, קומדין. נמשך ונמשך ונמשך. אתם רוצים להגיד לי שזה לא טוב? אני אומרת שאולי זה כן טוב. משום שהאפקט של התרופות החדשות עולה מהר, נעלם מהר. כלומר, חולה שכח לקחת כדור מתוך השניים ליום, גמרנו, הוא לא אנטיקואגולייטד. לעומת זאת, שכחתי לקחת קומדין היום, לא נורא, לא קרה שום אסון. הקומדין בדם ממשיך לעבוד. אני אקח מחר את המנה הרגילה, לא קרה שום דבר. סך כל יש הבדל מבחינת מחצית החיים למינון התרופות, פעמיים ביום לעומת פעם בקומדין. כאשר אנחנו יודעים שמאוד חשוב בטיפולים האלה להיצמד לפרוטוקולים, והרבה חולים פשוט לא נצמדים, שוכחים, מדלגים וכו'. ברגע שאנחנו לא נצמדים לפרוטוקולים, יש לנו בעיה בכל טיפול, לא רק באנטיקואגולנטים. כאשר במקרה הזה, זה יכול לגרום לנו לעלייה בסיבוכים של תחלואה, תמותה, ובכך לעלייה בהוצאות. זאת אומרת, שכחתי לקחת את הכדור שלי, כמו פרדקסה קסרלטו, אני אעשה את ה-DVT הבא, ואני אהיה מושפז בבית חולים, ואני אעלה המון כסף, או אני אעשה סטרוק ואני אעלה. שכחתי לקחת הקומדין? לא נורא, אני אקח אותו מחר. אני לא אעשה את הסטרוק שלי היום בשעות אחרי הצהריים. כלומר, בעצם העובדה שהזמן מחיי קצר, לכאורה טוב, אני מכריחה את החולים לבלוע פעמיים ביום כדור, בניגוד לפעם. ואני צריכה להגיד לחולים שהכדור איננו אחרי 12 שעות, לעומת הקומדין שממשיך להיות. עכשיו, ידוע מהספרות האמריקאית ש-50% מהחולים לא משתפים פעולה בטיפול, 50%. ובמקרה הזה יש לזה הרבה גורמים, שזה גיל ומין, גברים לעומת נשים, מוצא אתני, ארצות הברית קושים לעומת לבנים, ומה שיכול בהחלט לקרום לבעיות ולסיבוכים. חלון תרפויטי צר, נכון, אני אומרת את האמת, 2-3 באינדיקציות המקובלות בדרך כלל, לא מסתמים. פחות מ-2, קרישה, יותר מ-3, דימומים. אנחנו יודעים שיש בעיה עם הפרוטוקולים האלה שלה להיצמד ל-2-3. אם החולים על קומדין בסטאדי, 66% נמצאים בטיפול הנכון. בחיי היום-יום במציאות, שזה מה שקובע, רק 44% נמצאים ב-INR הנכון. עכשיו אני הולכת ואני בודקת
מה ה-FDA רשם? ה-FDA רשם מנה נמוכה של 110, והם בעצמם מודים והם כותבים את זה, והנה ציטטתי, בניו אינגלנד מאפריל 2011, הם מודים, הם אומרים, תראו, ב-150 מיליגרם בביגלטרן, שאני משווה לחולים שהם well-comedinized, עם INR תרפויטי, יש יעילות, יש לא אינפריוריטי לקומדין. ב-110, כשאנחנו משווים לחולים מאוזנים טוב על קומדין, אין הבדלים משמעותיים. ב-FDA מודה בזה בצורה בוטה. וריאציות גנטיות, נכון? יש אנשים עם וריאציות בציפטוס רינאין או ויקור שעושה, ציפטוס רינאין עושה רגישות, הם צריכים כמויות אפסיות של קומדין, לעומת הויקור שעושה או רגישות או עמידות, וזה פולימורפיזם, זה 70% מאוכלוסייה שתי הווריאציות האלה, זאת אומרת זה מאוד שכיח. כמו שאמרתי, הציפטוס רינאין עושה רגישות, והויקור עושה או רגישות או עמידות לקומדין. מה אמרו הגיידליינס של צ'סט 2008? הגיידליינס אמרו במפורש, תעזבו את הפרמקוגנטיק, זה לא מעניין אותי. תכלס לוקח חודש לעשות הפרמקוגנטיק, החולה שלי צריך קומדין היום לא יחכה חודש לתשובה. יש לי פרמטר, ה-INR. הוא צריך פחות קומדין, ה-INR שלו מזנק, אני מורידה את הקומדין. הוא עמיד לקומדין, ה-INR שלו לא זז, אני מעלה את הקומדין. נורא קל לי להשתלט, בלי כל השינויים הגנטיים, בכלל לא מעניין אותי באיזה קבוצת גנטיקה נמצא החולה. לכן, בעזרת ה-INR, קל לי לשלוט. אינטראקציות עם תרופות, כן. יש אינטראקציות עם תרופות, בלי שום ספק. רשימת התרופות ששמתי פה היא אפסית. אבל, בואו לא נשכח, גם לתרופות האורל אנטיקואגולנטיות החדשות יש תרופות שאגב, אנחנו נצטרך ללמוד בעל פה את הרשימות, כי זה לא כל כך בנאלי. תרופות לאיד, זה לא בדיוק התרופות שאנחנו רגילים להשתמש בצורה רוטינית. למשל, דביגטרן מעכב פקטור 2. אנחנו יודעים שלתת דביגטרן ביחד עם פרוטון פאמפ אינהיביטורס, והמון חולים לוקחים אותם לצרבות, אנחנו יודעים שזה מוריד 25% מהספיגה של דביגטרן, כלומר החולה שלי יהיה תת אנטיקואגולייטד. ואין לי שיטה לדעת את זה, אין לי ה-NR, אין לי כלום. איך אני יודעת שהוא תת אנטיקואגולייטד? אז אני צריכה לזכור, להגיד לחולה מה לעשות. ריברוקסבן, מעכב פקטור 10. תרופות שעוברות מטאבוליזם בכבד במנגנון ציפ 450 נפגעות, וזה יכול להגביר או להפחית את הספיגה של הריברוקסבן. אותו דבר לאפיקסבן. הנה דוגמאות. דביגטרן, מעכב פקטור 2. תנסו לתת אותו עם אספירין. אתם עובדים עם אספירין יותר ממני. שילוב של דביגטרן עם אספירין גורם לכך שיש ירידה של 40-57% בספיגה של התרופה. אנחנו רואים שיש לנו, בפינוי של התרופה, סליחה, המטאבולית בשתן יורד בכמותו, כלומר, התרופה מצטברת בדם, כלומר, לתת אספירין ודביגטרן, החולה ידמם יותר. צריכים לזכור את זה. למשל, תרופות כמו חינידין, פרוקור, איקקור, אנטיביוטיקות שונות, התרופות האלה הן קונטרה-אינדיקטד, מכיוון שהחולים ידממו. אותו דבר לריברוקסבן, מעכב פקטור 10. אותו לפחות אפשר לתת עם אספירין ופלאביקס, לפחות זה, אבל כל התרופות, חלק מתרופות האנטיפטרייתיות, חלק מהתרופות לאיידס, חלק מהאנטיביוטיקות, קונטרה-אינדיקטד, כי הם עובדים על אותו מנגנון של מטאבוליזם. דיאטה, פה אני נכנסת לטרגדיה לדעתי. טרגדיית הקומדין והוויטמין K, כל הירקות הירוקים, שתאמינו לי, הקרב הנואש בקהילה ונגד הדיאטניות, להפסיק את הבלגן הזה, זה סיפור שלא יאומן. יצאו עבודות שאמרו במפורש. חולים שאי אפשר לאזן להם את ה-INR עם קומדין, נא לתת להם ויטמין K. עוד פעם, לא למנוע ירקות ירוקים, לתת להם תוספת ויטמין K. למה צריכים לתת תוספת? לא משנה המנה אגב, אם זה 100-200, אתן לראה לכם את העבודה הבאה, 100-150-200 מיליגרמים, זה לא משנה. לתת תוספת, למה? תנו להם לאכול ירקות ירוקים בצורה מאוזנת, וחייהם ישתפרו להם ארוך. גם ככה הם בלי סוכר, בלי מלח, בלי כולסטרול, עוד מעט נשאר להם מים. לאכול ירקות ירוקים כמו שאני ואתם אוכלים, ועל זה נאזן את הקומדין עם פרמטר נפלא, INR. כלומר, הסיפור הזה של קומדין וירקות ירוקים מת, בוטל, לא סיבה לא לתת לחולים ולא לטפל בחולים. מזון. בשמחה וססון הצהרנו שהאורל אנטיקואגולנטים לא מופרעים ממזון, זה לא נכון. יש עבודה שמצאה שאם נותנים את הדביגטרן מעכב פקטור 2 אחרי ארוחת בוקר טובה, אנחנו גורמים לכך שהספיגה שלו נדחית ב-2-4 שעות. אז כן יש הפרעה של אוכל, זה לא כל כך פשוט. מזון שמן מדכא את הספיגה של דביגטרן. סך הכל במאמר סקירה גדול כתבו את הדבר שמובן לאיתנו. וכולנו, כל מה שמשנה את ה-PH בקיבה וכל מה שמשנה את תנועת המעי יפריע לספיגה של התרופות החדשות, זה הגיוני לגמרי. זאת אומרת, המילה שמזון מפריע לקומדין, א' לא נכונה, ב' בחלקה, גם בתרופות החדשות. מוניטורינג, נכון? צריכים מוניטורינג. פשוט וקל לעשות את זה. יש רופאים שפוחדים מקומדין, מי שלא פוחד, תאמינו לי, זה קל מאוד לעשות את זה.
לתרופות החדשות אין מוניטורינג, זה ההצהרה הנלהבת שהייתה. שחררנו את החולים ואותנו מהנוכחות של החולים וה-INR. מה שקורה זה, למה הנימוק היה? מכיוון שסך הכל יש תגובה לינארית צפויה, אם אנחנו נותנים מנה קבועה או מנה שמבוססת על משקל. ואם החולה לא דבק בפרוטוקול שנתתי לו, חולים שלא דבקים בפרוטוקול של קומדין, או שוכחים או לוקחים יותר מדי. אז א' כל אם שוכחים לא קרה כלום, שום אסון, וב' אם לקחו יותר מדי פחות מדי, יש לי הנאה, אני יודעת איפה אני נמצאת. עם התרופות החדשות אני פשוט לא יודעת איפה שאני נמצאת. אז זה נחמד שאין מוניטורינג, אבל לפעמים אני צריכה את המוניטורינג. אני צריכה אותו כדי לדעת מה קורה עם החולה, לאן אני הולכת. ברגע שאין מוניטורינג על תרופה, מוניטורינג בנאלי וקל, לא רמה בפלזמה, מוניטורינג בנאלי, אני לא יכולה לתת, להסביר לחולה, לתת לחולה את העובדה שהוא כן או לא מטופל ומה המשמעות. קחו את atrial fibrillation. החולה מרגיש טוב, הוא בכלל לא מבין למה צריך להיות INR 2 עד 3, מה אכפת לו? ברגע שאני מסבירה לו מה זה ואומרת לו תהיה בגבולות, אז הוא יעשה את זה. אני יכולה עד מחר להסביר לו על החדשים, אין מעקב, הרופא לא ידע אם הוא לקח או לא. אותו דבר כשיש בעיות, דימום או טרומבוזה. איזה שיטה אני יודעת אם החולה שלי אובר או אנדי, או אנטי קואגולייטד? עם קומדין אני יודעת, יש לי INR, אין לי שום בעיה. אותה בעיה, אני לא יכולה לתפור את הטיפור לחולה שלי, להתאים אותו באופן אישי וספציפי, המנות הן פיקסט. מי אמר שזה מתאים של התרופות החדשות? מי אמר שזה מתאים? אותו דבר, אין לי יכולת להתאים לחולים עם נטייה לדימום, חולה הימופילי, צריך לקבל קומדין. בסדר, אני יודעת להתאים את זה עם INR. מה אני אעשה עם התרופות החדשות שלו? להזכירכם, יש את הגואגוצ'ק, שהגיידלנד של צ'סט ב-2008 אמרו שסלף מוניטורינג זה דבר מעולה ומצוין, שרק יורידו את המחיר והכל יהיה מושלם. אנחנו יודעים שלתרופות האנטיקואגולנטיות החדשות חייבים שיש שום מוניטורינג טסט. אתם רוצים להגיד לי שמעקבי פקטור 10 נבדוק אנטי-10A? לא ריאלי, משום שאין סטנדרט לבדיקה. אתם רוצים להגיד לי לבדוק PTT למעקבי פקטור 2? בסדר, אבל תסתכלו מה קורה. ברגע שמגיעים לרמות גבוהות של מעקבי פקטור 2, ריכוזים גבוהים בפלזמה, הגרף שלנו של ה-PTT לא ליניארי, הוא מתיישר, הוא מקבל בטן ומתיישר. אז בערכים גבוהים בפלזמה של האנטי-2, ה-PTT לא יגיד לי כלום, אין לו שום משמעות, כי אין לו קורלציה קלינית משמעותית. אנחנו יודעים היום שחייבים למצוא איזושהי שיטת מעבדה, עובדים על זה, לאנטי-פקטור 10 ימצאו את ה-SA שלו, שיהיה יותר מהיר, יותר פשוט ויותר קל, אותו דבר לאנטי-פקטור, ל-2-inhibitors ימצאו איזשהו מדד מעקב, כי אין ברירה. כל היופי הנהדר שאין צורך במעקב, פשוט לא יעיל בתנאי השטח. סיבוכי קומדין בטיפול, אתם כולכם יודעים, דימומים, קומדין סקין נקרוזיס, בגלל הירידה של פרוטין S וסיבה התחלת טיפול, פרפל או בלוטו סינדרום, והאמבריופתיה, לכן הוא אסור בהיריון קטגורית. אבל יש תופעות גם לחדשים. למשל, המאמר של דביגטרן במינוניו השונים ציין שרוב החולים הפסיקו את המאמר בגלל דיספפסיה, הפסיקו את העבודה בגלל דיספפסיה. זה בעיה מאוד גדולה, הבעיה הזאת של הפרדקסה. החולים מתלוננים עליה. עוד דבר, הזכרתי שאחת מהבעיות של המינון הנמוך, 110 מיליגרם של דביגטרן, עשה יותר אקיוט קורונרי ואקיוט MI. אסורי אנליזה של הנתונים האלה לבקשת ה-FDA, והתשובה יצאה שאין הבדל משמעותי, אבל אני קצת לא שקטה. תסתכלו על הקומדין, על האבסולוט נאמבר. 63 חולים, 75 חולים, לעומת המספרים, 89-97, 86-98, בסדר, זה לא משמעות סטטיסטית, אבל אני קצת בחוסר שקט, כי המספר של החולים שהסתבכו יותר קטן על הקומדין, מאשר על הניו אורל. עליית אנזימי כבד, גם מהווה בעיה. כי התרופות החדשות, כמו הדביגטרן, אנחנו יודעים שהן יכולות להעלות את אנזימי הכבד בצורה משמעותית, מה שלא קורה במטופלי קומדין. העבודה לגבי קסרלטורי ורוקסבן לא הוכיחה הבדל מבחינת קומדין. יצאה עבודה בשם פטרו, שאתם מכירים אותה, דביגטרן עם או ללא אספירין בהשוואה לקומדין לבדו בחולים עם non-valvular atrial fibrillation, וגם כאן חולים הפסיקו טיפול בהשוואה לזרוע של קומדין, שלא היו תופעות לוואי ולא הפסיקו טיפול. לגבי הסייפטי, הנטייה לדימומים, כמו שאתם רואים כאן במאמר של הריברוקסבן קסרלטו, בעבודה של הריברוקסבן קסרלטו, אין הבדלים מקומדין, לא במייג'ור ולא במיינור. נכון, יש קצת פחות דימום אינטרקרניאלי כשמסתכלים על הנתונים. מבחינת תופעות הלוואי השונות למיניהם ולסוגיהם, אין הבדל בין הקסרלטו והקומדין. D-dimers, אולי מדד לפעילות קרישתית ויצירת קרישי דם, אנחנו יודעים שכשאנחנו עולים במנות של דביגטרן, הרמות של D-dimers ירדות בדיוק מה שעושה קומדין.
זאת אומרת, המנות הגבוהות של דביגטרן יעילות כמו הקומדין בדיוק, ללא מעקב, עם זמן מחצית חיים קצר. מה לגבי אנטידוט? טוב, אתם יודעים, עין הר החולה מגיע, הוא מדמם, אנחנו יכולים לתת לו את כל מה שיש לנו ביד, החולים הקצרים אפשר לדלג, החולים מהעין הר הנמוך לדלג, היותר גבוה פה צריכים לתת ויטמין K או פלזמה, אתם יודעים. מה נחזים החדשים? חולש על פרדקסה, מגיע לחדר מיון מדמם, מה נעשה איתו? חולה שמקבל קסרלטו, מדמם, מה אנחנו נעשה איתו? מה נעשה במקרים של חולים עם נטייה לדימום? לגבי הטיפול בקומדין, יש את ה-Chest Guidelines, אתם יודעים, לפי ה-INR, מה צריכים לתת, החל מלדלג מנה, דרך ויטמין K, דרך פרש פרוזן פלזמה בחולה מדמם, מוכר וידוע. לגבי דביגטרן, העבודות מציעות שאם חולה מגיע מדמם, ואנחנו בעצם לא יודעים מה התחום, מה הפעילות של התרופה שלו, אפשר לתת Activated Charcoal Filtration או דיאליזה או אימופילטרציה, מנסים לפתח איזשהו נוגדן לפקטור 2. לגבי ריברוקסבן, אפיקסבן, מקווי 10, הספרות אומרת נא לתת פלזמה או פקטור 7, שזה כמובן סכומי עתק וזה באשפוז והמחיר הוא אסטרונומי. בעתיד אולי איזה מעכב ספציפי לפקטור 10 שיעבדו עליו, כרגע כלום. דיאליזה, בחם פעיל, בתהילים, זה מה שיש לנו לעשות. מה קורה כשיש אירוע טרומבוטי? על קומדין עם בעיה, לוקחת הענר, החולה לא היה קומדינאיז, אני מסודרת, מתאימה את המנה. מה אני עושה עם החדשים? אפילו לא ידעת אם החולה לקח או לא, מה המצב שלו בדם. אי ספיקת כליות, קומדין לא מעניין אותו. אני גם משנה את המנה לפי הענר, בכלל לא מעניין אותי. לגבי התרופות החדשות, הראיתי לכם, אחוז גבוה מפונה קילטית, דהיינו, CCT בינוני, יש לנו אפשרות לתת מינון מופחת, אבל CCT מתחת 30, עדיף לא לתת, כי התרופה יכולה להצטבר, היא לא מפונה. ריברוקסבן, אנחנו יודעים ש-33% מופרש בכליה, והיתר עובר עוד מטאבוליזם נוסף, ויש עוד שליש שמגיע בצורה פעילה לכליה, זאת אומרת, חולה עם כליות זה בעיה, ואין לי מוניטורינג, אני לא יודעת אם התרופה שנתתי עושה נזק או לא, אין לי. לעומת זאת, אפיקסבן יש פחות נתונים, אבל גם הוא מפונה קהילתית 25%, גם כאן צריכים להיזהר. אנחנו יודעים מעבודות שרמת השפל של בריכוזי הפלזמה עולה ככל שאנחנו מעלים את המנה של הדביגטרן. אנחנו יודעים כשיש ירידת קרטינין קלירנס, יש הצטברות ברמות של התרופה, וזו עבודה שבדקה ריכוזים שונים. אין לנו, יש לנו איזושהי בעיה עם הדוז אג'אסטמנט או איזשהו אינדיקציה לחוסר שימוש בתרופות החדשות האלה, כי חלק גדול מהעבודות פשוט הוציא החוץ החולים עם מספיקת כליות, זרקו אותם החוצה. אז אין לנו דאטה מדויקים עליהם. בדביגטרן סטאדי הם את הסביר רנל פיילר הוציאו אותם, פשוט הוציאו אותם מהעבודה. נשארנו עם חולים ברמות פחותות מאשר סביר רנל פיילר, וזה כמובן בעיה בחיי היום יום. כסף. עוד נתון שאסור להתעלם ממנו. קומדין עולה $650 לשנה, כולל בדיקות INR. תראו כמה עולות התרופות החדשות, במחיר המלא שלהם, לא מסובסד על ידי הקופות. $2,850 לשנה, שלא נדבר על סיבוכים, שעולים כמובן הרבה יותר. יש בעיה לאנשים לשלם, ואנשים עושים את התרגיל של לדלג על מנות. טוב, נו, דילגתי על קומדין, אז מחר אני אקח. מה קורה אם מדלגים על אחת מהחדשות? הן פשוט כבר לא קיימות בדם. ולכן יש בעיה של סיבוכים, כי חולים מדלגים, מתעלמים, לא קונים, לא לוקחים, כי יקר להם מדי. גיל. אינטואיטיבית אנחנו יודעים שאם הגיל תפקוד גילתי יורד. בסדר, ה-GFR יורד, אנחנו יודעים את זה. אבל גם הסיכון לסטרוק עולה עם הגיל. ואנחנו יודעים שהקומפליינס יורד עם הגיל. ואני צריכה לעלות חולים על טיפול פעמיים ביום, בלי לשכוח את זה. אז לגבי קומדין, אנחנו יודעים, מורידים את המנות עם עליית הגיל, ויש לי שיטת מעקב, ה-INR אין לי בעיה. לגבי החדשים, אנחנו יודעים שצריכים להוריד לפי ה-GFR. מה אמר ה-FDA? ה-FDA בתגובה האחרונה שלו בניו אינגלנד ב-2011 אמר, 40% מהחולים בסטאדי, ברילאי סטאדי, היו בני 75 ומעלה. והם אמרו בפירוש, במינון המומלט של 150, החולים האלה מדממים. יותר מדממים מאשר קומדין. ומודים בפה מלא, הפחתנו בחולי קהילה ל-75 בלי דאטה. אנחנו עשינו את זה על סמך פרמקוקינטיקה ופרמקודיינמיק מודלס. אין דאטה. זה השאיפה מהמוטוין וה-FDA מודה בזה. פרוטוקול של טיפול לפי צ'סט אומר בסקנים, תתחילו בכמות קטנה. אל תראו עליהם 10 מיליגרם. 2.5 מיליגרם נכנס להמלצה של הצ'סט. מין. בפטרוסטאדי מצאו שהריכוזים בפלזמה אצל נשים יותר גבוהים מאשר אצל גברים. צריכים לזכור שיש כאן אפקט מין.
שאני לא יכולה לדעת אותו, ואני לא יכולה להעריך אותו, בניגוד לקומדין, שאם קיים דבר כזה, לא הייתי מישהו בדק, יש לי עין אר ולא אכפת לי. ברידג'ינג תרפי. אמרו, יופי, התרופות החדשות, אל תיקח את הכדור של הערב, מחר בבוקר הלך לניתוח, רגע. קומדין יש פרוטוקולים, אתם יודעים, אם צריך להפסיק קומדין, לא תמיד צריך להפסיק קומדין, למשל בהכירות לא מפסיקים, אנחנו אומרים חושב שהם נוציא קומדין, לפי ה-NR אפשר לתת קלקסן במינון מלא, להפסיק 24 שעות לפני, יש פרוטוקולים בנויים, אין שום בעיה. התרופות החדשות אמרו, בסדר, אנחנו נפסיק ולמחרת יהיה טוב, לא, זה לא יהיה טוב, מכיוון שאנחנו רואים שלפי התפקוד הכלייתי מתארך משך הזמן שהחולה חשוף לדימומים. כלומר, זה לא ברידג'ינג ככה. תפסיק כדור, תלך מחר לניתוח. אני צריכה לקחת בחשבון גיל, GFR. תראו עד איפה אני מגיעה. לימים שקיים סיכוי של דימום. לתרופה שמחצית החיים של 9-17 שעות. למה? כי יש השפעת גיל ורנל פיילר. אז זה לא כל כך פשוט, כמו שאמרנו, נפסיק לנתח. לא. צריכים את הכל להאריך, וזה יכול לסבך את החולים בדימום, כי זה נטייה לכמה ימים. עוד בעיה של ה-FDA שגם התייחסה במאמר נוסף הייתה מינון ה-110 מיליגרם כנגד הקומדין, שאומנם יש פחות דימומים, אבל יש יותר עלייה בסיכון לאמבוליזם, גם סטרוק וגם סיסטמיק אמבוליזם לעומת הקומדין. העליתי את הנושא של כן או לא MI, שבסדר, משמעותית לא יצא בניתוח החוזר של הרילאי, אבל מספרית צריכים להסתכל בשבע עיניים. אנחנו יודעים שה-110 מיליגרם עדיף בחולים עם נטייה לדמם, אבל צריכים להגיד לנו בפנים, אתם מעלים את הסיכון לקרישה לעומת הקומדין. אנחנו יודעים שהנתונים של 110 מיליגרם לא בדיוק יושבים טוב לעומת ה-150 מיליגרם, כשאנחנו מדברים על חולים שמאוזנים ב-INR, ששם התוצאות היו הרבה יותר טובות, ואנחנו יודעים שיש לזה פחות אפקט על דימרים לעומת ה-150 מיליגרם, מה שקומדין כן יודע לעשות. אז מה נשאר לי להציע לכם? לבחור את החולים שהמשיכו לקבל קומדין. חולים שלדעתי נמצאים על INR טוב עם הקומדין, חבל להתחיל לשגע אותם כל התרופות החדשות, להמשיך ולאזן אותם, זה באמת פשוט לשלוט על INR. מסתמים תותבים, אף אחד לא בדק עם התרופות החדשות. חולים שהם non-compliance, בגלל הזמן מחצית חיים קצר, זמן פינוי מהיר, עדיף הקומדין, שאם הם שכחו, אז הקומדין יישאר בדם, ויקחו מחר את המנה הבאה. חולים שלא מגיבים לטיפול בניו אורל, אז כמובן שזה אלטרנטיב הקומדין. חולים מבוגרים, בגלל כל השינוי של ה-GFR והצטברות. חולים עם הפרעה בתפקוד קהילתי. חולים עם דימומים קודמים, למשל היה לו אולקוס ודימים, או חולה אמופיליה. לא יהיה לנו שום שליטה על התרופות החדשות, אם קומדין יש את ה-INR. חולים עם תרופות שיכולות לעשות אינטראקציה. יש חולי איידס, יש חולים שלכם שמקבלים פרוקור, אתם יודעים את זה, אני לא צריכה להגיד לכם את זה. חולים שיש להם צ'אץ גבוה. תזכרו שאת הביגטרן שנרשם, היה לה נמוך יותר, ודווקא הקסרלטה שעוד לא נרשם, הלך עליה גבוהים יותר. אז יש לנו כאן בעיה להמשיך עם קומדין. וכמובן בהיריון, התרופות האנטיקואגולנטיות החדשות אסורות לשימוש בהיריון, הן גורמות למומים בעובר בטרימסטר הראשון, נבדק על ידי על בעלי חיים חד משמעי, אסור לשימוש. עוד הערה אחת להזכיר לכם. קומדין, אנחנו כבר מכירים 50 שנה. זה לא שאני בקיבעון. אתה מכיר תרופה, אתה מכיר אותה לטוב ולרע, ימינה ושמאלה ואיך להגיב, זה בתוך הידיים. התרופות החדשות, רגע, חסר עוד ניסיון עולמי. זה ייקח זמן, אני מניחה שיהיה ניסיון. ייקח זמן, יהיה אנטידוט. בינתיים תרופה שאנחנו מכירים טוב ונוח לנו וקל לנו להשתמש בה, בכל אופן, יותר טוב לנו להחזיק אותה בידיים. תודה על תשומת הלב.